שעת לילה, חושך בכל, מרחוק נצנוץ אורות היישובים. חיילים עומדים בחושך, אנו יוצאים למערב. מן המערב עצמו לא נוכל לשדר, המערב הוא ציפייה ממושכת בשקט מוחלט, והקשר בין העורבים בסימנים מוסכמים, אבל ניתן לנו להילוות אל המערב בדרכו מנקודת ההיערכות ועד למקום שבו ירבץ שעות ארוכות מחכה להלום בכל אויב. יחידה נמצאת עתה בנקודת ההיערכות, כשמפקד המערבים עובר ליד כל חייל, הוא בודק באם הציוד שלו תקין למערב. כל חייל נדרש לקפוץ מעט כדי לבדוק אם אינו מקים רעש בשעה שינוע בלילה. לאחר מכן, הנחיות אחרונות מן המפקד. שים לב במחסנית הזאת, בין המחסניות כאן, תניח מין קרטון, דבר שידק אותם ולא ירשרש. קפוץ למעלה. קפוץ יותר חזק. בסדר. אתם יוצאים הלילה לשכב על יד הגבול. כל ההוראות הטכניות שמעתם, אין מה להוסיף. אני דורש לשים לב לכל מה שנאמר פה, לבצע כל הוראה. הדבר החשוב ביותר, להחזיק את הנשק כמו שצריך, גם בתנועה, גם בשכיבה. להיות מוכן לבצע כל הוראה כפי שנדרש לבצע אותה, לפתוח באש בזמן ובמקום, להישמע לכל הוראה בזמן ובמקום. אתם יוצאים למלא פה משימה ממש, ותתבצע בדיוק כמו שצריך. זה לא תרגיל. לשים לב לכל דבר שנאמר לכם פה ובזמן התרגול. כל דמות שנראית בשטח, פותחים עליה באש. זיהוי, התראה, טווח נכון, אש. האש תבוא לפני הפקודה, רבותיי. הכלי לא נצור. הדבר החשוב ביותר הוא לפגוע, ולהיות מוכן לפגוע מיד כאשר צריך לפגוע. לזכור את זה היטב. מה אכסניות? אן! לוודא נצור. ארנון, קח את המערב שלך מצד ימין. אריה, קח את המערב שלך מצד שמאל. תתחיל לנוע לכיוון השער. נשק באיקון. נשק באיקון. כשהנשק דרוך, האצבעות על ההדק וכדור בקנה, אנחנו נעים בדרך אפר המובילה לעבר הגבול. קח ימינה. קח אתה שמאלה שם. תמשיך לנוע, אריק. ודא שאחוד לפניך. ודא שאחוד לידך. מגיעים לוודא רווחים. מגיעים לוודא רווחים. מעתה מדברים בלחישות בלבד. לפנינו שביל מלבין בין שדות אפלים ועוינים. החיילים צועדים למקום המערב בחושים מחודדים, דרוכים לכל פקודה. לוודא שהחיילים הולכים בשקט. לוודא שהם פותחים רווחים כמו שצריך, ולא ללכת הליכה פרטיזנית. משמאל ומימין, שדות מוקשים. האנשים הולכים על הדרך, על פס הקוליס. מוקש, אל תיכנס. השטח משמאל הוא גם כן ממוקש. לא להיכנס. בתוך שדה שלב, סמוך מאוד לקווי האויב, אנחנו מציבים את המערב הראשון. כל האנשים כאילו נבלעים בתוך הלילה ובאדמה. אי אפשר לראות אותם. מוקש חי, דרוך. להרים את הרגליים, לא לדרוך על השלף, ללכת בזהירות, נשק, כפיפנים, אצבע על ההדק.